נאמרו דברים שאחר כך סיבכו את כולם. לפעמים כשאתה עובר ברחוב אחרי גז, אתה שומע תינוקות משתעלים וזקנות בוכות. זה דבר לא כל כך נעים, אבל זה דבר שמחייב פה. אני רץ לך לפחות איזה 10 דקות, כן? אני מזיע ואני עייף ואני תופס אותו. אני עצבני עליו, על זה שרצתי ועל זה שהוא זורק אבנים ועל זה שאני פה לעזאזל. אז אני מרגיש שאני צריך להוציא כאילו את העצבים על מישהו. כשחזרתי והראיתי את החומרים למפקדים שלי, הם החליטו לגנוז את הסרט. אחר כך הוחלט לחקור את כל החיילים שדיברו למצלמה. הבולט שביניהם היה אהוד. הולכים ברחוב, ואנחנו רואים איזה חבורה של איזה 5 נערים יושבים, משחקים לי 6 ושותים לי תה, אני... שלום ושלווה, אנחנו חברים. עוברים, הופכים להם את השולחן, מתחילים לפרק אותם ממכות, והמ"מ אומר, מה אתם עושים? אומרים, ממציאים לו איזה סיפור, תשמע, הוא קילל, בשביל הכיסוי שלנו שלא נחטוף על הראש. ואנחנו יודעים במילא שאחרי שנלך עוד 10 מטר, הם הסתובבו, התחילו לצעוק, חייל הומו, חייל מניאק, התחילו לצעוק עלי אבנים ובקבוקים. אז אני בא במודעות כזאת, יאללה, אני אפרק אותם מעכשיו לפני זה, כי אחר כך במילא אני לא אתפוס אותם.